של המאופקות ושלי עולות הגדותיהן. היא מזמינה אותי לארוחת בוקר, אני מזמין אותה חנוכת בית. היא אף פעם לא תהיה שלי, אולי תהיה קצת לידי, וגם זה לא בטוח. כמה מתוק ומריר הכאב, רק בגללו אני מוכן להתאר. בעיניים פורקות בחיוך רעב, אני רוקד את הריקוד המוזר של הלב. כל היום אני הולך ונזכר ברחובות של פריז, איך היה לנו קר. התחבקנו דקות ארוכות מתוקות, התעוררתי ושוב זה נגמר. אבל היום, היום אני יוצא, היום אני עושה מעשה. מישהו זרק לי גלגל הצלה ואמר אהבה זה דבר מדבר. כמה מתוק ומריר הכאב, רק בגללו אני מוכן להתאר. בעיניים פורקות בחיוך לאב, אני רוקד את הריקוד המוזר של הלב. כמה מתוק ומריר הכאב, רק בגללו אני מוכן להתאר. בעיניים פורקות בחיוך לאב, אני רוקד את הריקוד המוזר של הלב. המחוות של המאופקות ושלי עולות הגדותיהן. היא מזמינה אותי להיזהר, אני מזמין אותה להישאר. היא מגיעה בשעה המדויקת ולרגע הכל מתאפשר. כמה מתוק ומריר הכאב, רק בגללו אני מוכן להתאר. בעיניים עורקות וחיוך לאב, אני רוקד את הריקוד הזר של הלב. כמה מתוק ומריר הכאב, רק בגללו אני מוכן להתאר. בעיניים עורקות וחיוך לאב, אני רוקד את הריקוד הזר של הלב. די, אנחנו עושים את זה טייק אחד, טייק וואן עכשיו, הכל טייק אחד. טייק טו. טוב, אני מתחילה. טייק 3.4. יאללה. אקשן. טייק 8. התחלנו. מההתחלה. יאללה, תחילי. תגידי מתי. זה רק. טוב, יאללה. מההתחלה, יאללה. טוב, יאללה. יאללה. תעזבי, תזרימי על זה, יאללה. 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 יאללה, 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 קדימה, יאללה. רגע, מתי אני מתחיל? תזרמי, קדימה. אוקיי. נו. אוקיי, אוקיי, אוקיי. זה עצר לנו? תיזהר, זה פסנתר, תיזהר. מי נוגע בו? אוקיי, טוב. אני אעשה כאילו... אבל אני צריכה שתזוז, אז יש לי פה. רגע, בוא נגביר.
מה קרה? למה עשית את זה? קירות? היא כותבת לי שורות קצרות. קצרות? אה, וואו, רעיון טוב. 1, 2, 3. יפה, אהבתי. מופעל. די! היא כותבת לי שורות קצת. לא! למה אתה כל כך מזויף? זה מואר. היא כותבת לי שורות קצרות ואני עונה במגילות. היא מזמינה ארוכה. המחוות שלה מאופק. אני לא יצא לי. פשפשתי די. נו! זה לא נכון. כן, מחוות! כי אני זוכרת! לא היינו בפריז בכלל! למה שתי יותר גבוה? לא, אין עוד נגמר, איך אתה רוצה טיפה? אני רוקד את הריקוד המוזר של הלב. איזה חיוך. טוב, מהתחלה. חסי שרה עליי! אוי, נו, באמת. אוח, נו. נו, נאנש. ברחובות של פריז, איך היה לנו קר. נו! טוב, הנה, כן, את מה לעשות! כן, הבנתי שהבנת, אבל אתה לא צריך להגזים עם כל... איפה היינו? מה, מההתחלה? כן. עד עכשיו. די, רצינות. מסך. לא, לא, לא! אחר כך לערוך את זה? לא. לא. לא בעיה.